פלסון, עתיד יפה לפנייך. פורמפי גאה להשיק את המכשיר שיחולל מהפכה של ממש בטיפולי הפנים אצלך בקליניקה. פלסון. מכשיר הפלסון מאפשר חימום ועיסוי רקמה ושיפור חדירות תכשירים לשכבות העמוקות של האור. המכשיר משלב שתי טכנולוגיות חדשות בשוק האסתטיקה. פלזמה קרה ומזו-אלכולי. שתי טכנולוגיות ייחודיות המשדרגות את טיפולי הפנים אצלך בקליניקה והופכות את הטיפולים שלך לאפקטיביים יותר. מכשיר הפלסון מתמחה במתן פתרונות רבים בעל 4 אינדיקציות קליניות מובילות. חיטוי וטיהור. פועל להשמדת חיידקים, חיטוי וניקוי עמוק, ריפוי דלקת אקנה והפחתת ייצור השומן. הזנה אינטנסיבית. פועל לשיפור חדירות תכשירים דרך הנקבוביות עד לשכבות העמוקות באור, ללא פציעה באור, ובכך משפר את יעילותם של התכשירים ואפקטיביות הטיפול. חידוש האור. מיצה את תחלופת התאים באור, מחדשת את הקולגן והאלסטין, מסייעים בחידוש טקסטורה פגומה. הבהרת האור. פועלת כנוגד פיגמנטציה באמצעות דיכוי המלנין, ובכך משפר גוון אור שאינו אחיד, ומעניק מראה אור קורם וזוהר. פלסון, עתיד יפה לפנייך.